כמו שחזרנו הביתה, אנחנו מאחלים, כמו שחזרנו הביתה, אנחנו מאחלים גם לחטופים שלנו שיחזרו, אנחנו מתפללים לשובם, שזה יקרה עוד השבוע, כמו שאנחנו פה, אנחנו רוצים להיות שלמים. תודה, תודה. אמן ואמן. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, וכל אחד תמיד מסתתר חייל. אני רוצה להגיד שאני מתרגשת כמו כל שנה, אבל עכשיו זה מין פתיחה לגמרי אחרת. אני פשוט לא מאמינה שהילדים פה, ואת התמונה הזאת שחלמנו היא קיימת. זה שתמיד בזמן, הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום, ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון, באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מחונן שהוא קודם כל מטקליסט. יש לכולם ארוני סטאר או ארגז גדול מאובזר, יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את צריכים לראות אתכם כאן ילדים, נכון כיף לחזור הביתה? לא מציאות של מרוויל, זה הסיפור שלנו, עם ישראל, זה הסיפור שלנו. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.